שמי ליאת קרפל, יועצת ארגונית ומנחת סדנאות מזה 10 שנים. לפני שנתיים בערך פתחתי את חברת פלייגראונד במטרה לקחת תהליכים ארוכים ומורכבים ולפשט אותם דרך תרגומם לשיטה. השיטה ארוזה בקופסה ונקראת משחק הסוויץ'. את משחק הסוויץ' פיתחתי כדי להעלות תוצאות עסקיות לארגונים ולמשתתפים. איך אנחנו עושים את זה? דרך צמצום פערים, פערי הידע ופערי מודעות. הוא מתאים לשיפור מיומנויות רחב ומגוון של תפקידים. הנחת היסוד שלנו היא שכל משתתף מביא איתו לחיים, לעבודה, יכולות שכבר קיימות בו. אנחנו רוצים להעצים את אותן יכולות ולאתגר את המשתתפים עם משוב ממוקד וענייני לנקודות שלא חשבו עליהן לפני כן, ומייצר שיפור ביצועים מיידי. מתרגול לתרגול אנחנו מעלים את הרף ורואים שהתוצאות העסקיות עולות. הארגון מרוויח, גם עובד שמבין מה מעכב אותו וגם מסוגל להגיע לאותן תוצאות. אנחנו רואים שדרך השימוש במשחק הסוויץ' התוצאות בארגון אחר כך עולות. אוקיי, בוא... זה כאילו עוזר לך לבדוק איפה אתה טועה, שלא תמיד ביום יום יש לך מישהו שיעמוד לך על הראש ואיפה נכון ואיפה לא. אז פה היה לך את האופציה ככה, איך לך מין משוב קצר תוך כדי. והיה מאוד מאוד כיף, היה מאוד נחמד. אני שם את עצמי בתור מראה. נותן לי מראה מאוד יפה, במיוחד שיש תחרות פה על כסף אמנם וירטואלי, אבל זה גם כן... מאוד מוסיף לזה, מאוד פלפל לכל הסיפור הזה. מעבר לזה, מאוד נהננו, מאוד נהננו. האקטיביות במשחק, העצור, תמשיך, נדבר לך לחשוב תוך כדי תנועה, וזה בדיוק העבודה שלנו, אנחנו צריכים לחשוב תוך כדי תנועה. וזהו, תודה רבה. באמת מנסים יותר לשנות כדי להרוויח את הכסף במשחק. שזה בעצם מה שהם צריכים לעשות, כדי להרוויח את הלקוח, שבסופו של דבר הוא מכניס לנו את הכסף. אתם מוזמנים לפנות אליי, אני אשמח לענות על כל שאלה לפרטים שמופיעים כאן למטה. תודה.